מה זה? אבא. נכון. ניפח את הבלון, ניפח וניפח. איך הוא ניפח? בום. בום. בום, טרח. איזה בלון זה? באיזה צבע? אדום. נכון. נכון. ומה עוד אתה רואה? עבר? בום. בום, טרח. הבלון של רותי התפוצץ. בום, טרח. מה קרה? הבלון התפוצץ. הבלון נקרע. מי זאת? רותי. היא חיבקה את הבלון. איך? כמו שמחבקים? בובה. נכון, כמו שמחבקים את... מימו. נכון. מימו. אמא, נכון. בום. בום, התפוצץ הבלון. בום, טרח, הספר נקרא. מי זה? אורי? זרק את הבלון, זרק ותפס. בום. ונפל הבלון על שיח ורדים. בום, טרח. ומי עכשיו? סיגלית התכופפה ללטף את? את מיצי. חטפה מיצי את הבלון, גלגלה, תפסה. של מי הבלון? של אלון? מה הוא עושה לו לבלון? רון, מה הוא